Commercials? Done. מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר המלאי דבר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן, מה העניינים? בסדר, שני קמפיינים בכוכבם של שפים עכשיו באוויר אחד של מחלבות גד עם השף אייל שני והשני לבנק איגוד עם יונתן רוספלד בקריינותו של ברמן, נכון? נכון, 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 נכון. רציתי לדבר על שניהם, אבל לא נספיק, אז נדבר על אחד מהם, על אייל שני במחלבות גד, שלכאורה הוא הוזמן על ידי הסבא של גד למחלבה, כדי לראות איך הם מכינים את המוצרי לפרסקה שלהם, וכדי שנבין איך הוא הגיע למחלבות, יש בתחילת, המשפט הראשון שאומר אייל שני לסבא, בתחילת הפרסומת, הוא אומר, סבא, אני כל כך שמח שהזמנת אותי, שזה משפט פתיחה שממש נועד כדי שנבין מה פתאום אייל שני מתאה להם שם במחלבות, אתם מבינים? בסדר, אבל דווקא הגיוני להשתמש במשפט כזה, לא? לא, לא, אני לא אומר שלא הגיוני, אני רק אומר שהרבה פעמים כאילו, כי אם זה לא היה משפט כזה, הוא היה מתחיל לדבר שם על הגבינה, זה היה תלוש, כאילו מה פתאום הוא הגיע לשם, והתודה רבה שהזמנת אותי, אני כל כך שמח, זה כאילו נותן גושפנקה, הנה אני פה, כי אתה קראת לי. עכשיו מה שקורה בסרט... אני חושב שזה גם מבסס יחד עם זה, את העובדה שזאת מחלבה משפחתית, אישית, שיש שם איזה דמות של סבא, כזה. נכון, נכון, נכון. אייל, שאני סתם מתחיל ללכת במחלבה, זה לא היה כזה נורא, זה היה סביר אפילו, כי הוא, אתה יודע, פרזנטור שלו. אני חושב שגם הסבא עושה מין פרצוף כזה, כשהוא מתחיל לדבר את אייל שני עוד שלו. הוא כאילו, כן, אייל שני מאוד מאוד משחק את עצמו. את אייל שני. את כל, עם כל ההתפלספות והאנלוגיות ששמורות רק לו, והסבא שותק ולא מבין, כאילו מצד אחד הוא הזמין אותו, מצד שני הוא לא מבין מה הוא אוכל לו את הראש. אני רוצה לדבר על הדמות של הסבא הזאת, שהוא כביכול הדמות של הסבא מהלוגו, מהאריזות של מחלבות גד. אבל מי שעוקב במשך שנים אחרי הקמפיינים של מחלבות גד, בוודאי שם לב שבכל קמפיין מופיע סבא אחר. וואלה. כן, אני בעצמי עשיתי לפני איזה 12 שנים מחלבות גד, והיה לנו ליוק. זה לא שחקנים, זה בדרך כלל ניצבים, מחפשים מישהו שדומה למישהו מהלוגו, כי ההוא מהלוגו כבר לא קיים. לא קיים כנראה. רגע, אבל הלוגו לא מבוסס על סבא אמיתי של המחלבה, או שזה הלוגו גם מוצב בעקבות שחקן כלשהו? כל המיתוג נעשה על ידי משרד של פילי בולקיה מהצבע דגול, וכנראה שהם לא לקחו דמות אמיתית, זאת אומרת, הם לקחו איזה דמות או צילמו מתוך רצון לייצר תחושה של מחלבה משפחתית. נכון, אין כזה סבא באמת. האיש הזה הוא איזה איש, כן, באמת יפה קטע. מיד שאתה, כל המיתוג, זה מאוד אפקטיבי, כי אתה תמיד חושב שזאת מחלבה משפחתית כזאת ותיקה, שגדלה והתפתחה וצמחה והפכה להיות מותג כלל ארצי כזה. זהו, שלא. והסבא הזה הוא דמות שלא קיימת, ובכל קמפיין מחפשים מישהו שדומה. איזה מסופם גנרי שיהיה להם דומה לזה. לא שמעתי, סליחה אביעד. אני אומר, מסופם כלשהו, שיהיה להם דומה לדם. כן, אז מחפשים, וזה מצחיק לראות... למה לא שמעת? במה היית עסוק? ממי קיבלת אס-אמס כבר? מוו אלון. שמה, מה זה וו אלון? הורים יקרים, מיכל ביקשה שאם זה, לעזור מחר בבוקר, מי מביא מחצלת, מי מביא איזה שבועיים, אין כבר מי מביא מחצלת, מי מביא מחצלת. אמא שלהם. תגיד כבר, אני מביא מחצלת, תשחרר אותם. שכחתי להביא, לא היה מביא, פרינציפ אני לא מביא. כולם דורכים לי עליה. טוב, אני חושב ש... דורכים לי עליה. מחצלת נועדה שידרכו עליה. איזו תפוצה המשפחה הגיעה. טוב, אנחנו לא צריכים לדבר על רוספלד, איזה בסה. אני אגיד לסיום משהו אחר שלא קצור לרוספלד, ממש בדקה, שבסוכות בדג'ט עלו עם מבצע, דיברנו ופרגנו ששילוט חוצות שהקופי שלו היה אירוע מחירות עם חץ, כאילו מלשון מחיר. ופרגנתי להם על הקמפיין, אבל אמרתי שחבל שברדיו הם לא הלכו על אותו קונספט, והם הלכו על תשדיר שמשחק עם המילים, אתה בא? סבא בא, אני לא סתם בא, אני בדג'ט, זוכרים? לא, אבל זה נשמע נורא. הם שיחקו על הבא, התעייפתי רטרואקטיבית בקמפיין שכולם דברו על מחירות, ואמרתי שהם לא הצליחו לפתור את העניין הזה של מחיר ומחיר עם חף ועם חט, מחירות ומחירות. נכון, זה נשמע אותו דבר, כי זה נשמע אותו דבר ברדיו. והנה, אתמול הם עלו עם תשדיר שהקריין אומר, הפעם זה לא אירוע מחירות בחף, זה אירוע מחירות עם חט, עם דגש על המחיר. ומה שאני רוצה לומר, חברים, סיפוק, סיפוק, לא דווקא זה טוב, אני עשיתי את זה אולי רע, אבל יש לי סיפוק,
כי... אני לא מבין, מסבירים מילולית את המשחק המילולי? כן, כן. לא יודע מה להגיד לך על זה. זה לא רע. צריך לשמוע את זה לפני שנשפוט. בוא נשמע את זה. הוא מה ש... באמת, אבל השורה התחתונה זה שבענף הפרסום עדיין, עדיין מקשיבים לפינה. הנה, תשמע. זה כל הסיבוב הזה בשביל להגיד. בשביל להרים לעצמך. אירוע מחירות בסט, עם דגש על המחיר. 12 עד 18. אומרים מחיר? הוא אומר מחיר בכוונה? כן, אבל אני מדגיש את אחר. זה לא המחירות בכלל, זה לא המחירות בסט. נשמע כל כך טוב. אבל בסדר, אבל אנחנו שמחים על זה שבא השינוי. יום אחד שאתה תפרוש, אתה תוכל להגיד, התבטתי את חותמי על עולם. מחירות. מחירות. זה גולן הוכיח. זה דווקא קצת נחמד, ככל שאני אומר את זה יותר. יאללה, ביי. יום טוב. תודה גולן, ביי.